שם הריקוד כל היום, ושם השיר כל היום, השיר של הראל סקאט, סקאט ואניה בוקשטיין, הריקוד שלי ושל מיץ' גינסבורג מניו ג'רסי, ריקוד שחובר לקמפ יד ביד בבוסטון 2022. The name of the dance כל היום, סינגרס, אניה בוקשטיין and הראל סקאט, the dance by מיץ' גינסבורג and me, made for camp יד ביד 2022. First part on the line, כל הריקוד אנחנו באותה רגל, הבן והבת באותה רגל, מתחילים ברגל ימין. האחת, שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה, בנות סיבוב, ימינה, צ'ה צ'ה צ'ה, ומפה מים בימין. האחת, שתיים, שלוש, ארבע, מרימים את שמאל, שמאל לאחור, וצ'ה צ'ה צ'ה. הבנות מסתובבות החוצה, האחת, שתיים, שלוש, ארבע, קדימה, אחורה, הבנים יוצאים החוצה, וכפיפה לאחור בימין, ואנחנו שוב פנים לכיוון התקדמות, בעצם כל החלק הראשון רובו פנים לכיוון התקדמות, ועכשיו ברגל ימין אותו דבר, ימין, שמאל, צ'ה צ'ה צ'ה, כאן הבנות מסתובבות שמאלה ולא ימינה, זאת אומרת, בחלק הראשון ביד ימין סובבנו ימינה, ביד שמאל שמאלה, האחת, שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה, ממשיכים במים, עדיין פנים לכיוון התקדמות, האחת, שתיים, שלוש, ארבע, עלייה, שמאל, שמאל לאחור, וצ'ה צ'ה צ'ה, הפעם הבנים מסתובבים ימינה, אחת, שתיים, אחורה, קדימה, אחורה, בנים עוברים מתחת ליד ומסובבים את הבת. זה בעצם היה החלק הראשון, אנחנו עוברים לחלק השני והאחרון, פנים מול פנים, יש לנו סוג של רקיעה עם שהייה, ואחר כך לאחור לפנים, זה הולך ככה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, סיבוב בשני צעדים, ותימנית בימין. חוזרים בשמאל אותו דבר, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, סיבוב בשני צעדים שמאלה, אחת, שתיים, ותימנית. אנחנו פנים מול פנים כשהבנים עם הגב למרכז. תימנית בימין, לאחור בשמאל תימנית, עכשיו אנחנו גב אל גב, סוג של שב, שב הנפה, ותימנית לאחור. תימנית, שתיים, שלוש. מפה נותנים את יד שמאל, משקל שתי ידיים, לאחור מחליפים מקום והפזמון חוזר, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, סיבוב בשתיים, תימנית בשמאל, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, סיבוב ותימנית. ומפה עוד פעם, תימנית ולאחור, גב אל גב, שב, תימנית לאחור, שוב יד שמאל, אחורה, קדימה, אחורה, ו... ארבעה צעדים, ואנחנו מההתחלה ברגל ימין מוכנים להתחלה. אחרי שרקדנו את הריקוד פעמיים, בנים בחוץ, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חזרנו למקום, והסיום אחרי פעמיים, יד ימין עולה, כשהבנים למרכז, הבנות החוצה, תודה רבה. עכשיו עם העיניים בוא חבק אותי קצת ותחזיק חזק בשתי ידיים יש לנו זמן קחי אותי ואל תגידי לאן גם אם זה לא שווה בוא נראה מה יהיה